תראה, אנחנו שוחחנו עם המשפחה של רב סמל ראשון במילואים שי טרמין, שנפל בעזה לפני כמה דקות בתוכנית כאן, ואני נמצא כאן עם אחיו של שי, רוני. שלום. רוצה שתספר לנו על הקשר ביניכם. רוצה שגם תספר לנו על הסוודר שלו, שאולי מסמל את הקשר הזה שהיה ביניכם, בין שני האחים. אז כן, הקשר שלי ושל שי, הוא היה טיפה רעוע, כי גם כן ההבדל ביני לבין שי הוא 9 שנים, אז ההבדל גילאים היה בו, היה קצת מכשול, אבל שי תמיד כאילו ניסה לחתור לקשר, תמיד ליצור חוויות, תמיד להיות קשור אפילו עם ההבדל הגדול בגילאים. אתה סיפרת לי מקודם ששי ליווה אותך גם בתקופה קשה שאתה עברת בחיים שלך. אתה רוצה לספר לנו? אז כן, אני מפני 1.5 שנה חליתי במחלת הסרטן, בסרטן לוקמיה, והייתי מאושפז בבית החולים במשך 0.5 שנה, ושי תמיד כאילו היה שם בשבילי, תמיד, גם כשאני הייתי ברגעים הכי נמוכים שלי, שממש הרגשתי הכי בדיכאון, הוא תמיד דאג להרים אותי מחדש ולומר לי, אתה לא מסכן, פשוט קרה לך משהו טיפה מצער. ותספר לי קצת על הקשר שלך עם החברים של שי מהצבא. אתה סיפרת לי שראית כאן אלפי אנשים בימים האחרונים אז ששי נהרג. איך הקשר עם החברים שלו מהצבא נראה? אז הקשר שלי עם החברים של שי זה תמיד היה בגדר של הם כמו האחים הגדולים שלי גם כן, כי העניין בשי שממש היה אפשר לדבר איתו 10 דקות וכבר הוא היה שואב אותך לתוך המשפחה שלנו. אז הם ממש כאילו כמו אחים שלי, ואני מתייעץ איתם בדברים, ואני, אם נגיד אני צריך עזרה במשהו, אז אני ישר יודע לפנות גם אליהם. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה כזאת. תראה, דרך המצלמה הזו מסתכלים אלפי אנשים מעם ישראל שגרים כאן, חלקם גם בחול. מה אתה היית רוצה שכל אותם אנשים ידעו על שי? איזה מסר חשוב לך להעביר הלאה לאותם בתים מהם צופים בנו עכשיו? אז אני רוצה לומר באמת לכולם ש הדרך של שי, אפשר לסכם אותה במילה אחת, וזה אהבה. אהבת חינם, אהבת האחר, כל סוג אהבה אפשרי. שי תמיד נתן מעצמו אל האחר ולא ביקש תרומה לשום דבר. הוא כל דבר ועניין שישב על באדם אחר, הוא תמיד היה אפשר לפנות אליו. ואני רוצה באמת לומר שתנו מקום באמת לאהבה גם של האחר, ותנו צ'אנס. גם אם אתם לא מכירים בן אדם, ואולי נראה לכם טיפה מוזר, תנו צ'אנס לאהוב אותו ולשיחה איתו, כי יכול להיות שמסתתר שם בן אדם נפלא. עכשיו, זה מילים באמת חשובות, אתה יודע, במיוחד. אנחנו שמענו גם לפני המלחמה, גם עכשיו, כל כך הרבה דיונים מנותקים על קבוצות, שרבות עם קבוצות אחרות, והמילים שלך באמת מקבלות משמעות אחרת כשאנחנו שומעים אותם בהתייחס לדברים האלו שאנחנו לצערנו רואים גם עכשיו. נשמח לשמוע גם על המשפחה, משפחת טרמין. אנחנו כאן בבית שלכם כבר לא מעט זמן. איך החיים נראים, אם אפשר בכלל לדבר, אם אפשר בכלל להבין? בעיקרון, החיים עכשיו במלחמה הזאת זה קשה, אני לא אשקר. אנחנו גם כן, אני רק החלמתי מלפני פחות מחצי שנה, וכבר נפלה עלינו מלחמה, ועכשיו כמובן גם כן איבדנו את שי, ואנחנו יודעים שקשה, ואנחנו גם נותנים מקום לדבר הזה, אבל אני חושב שגם כן משהו שאנחנו יודעים מאוד טוב בתור משפחה, זה באמת גם כשהעולם מביא קשיים, אנחנו יכולים להתגבר עליהם. זה לא סוף העולם, אפילו אם דבר כל כך מצער. אני רק רוצה לסיום לשמוע ממך, אתה לקראת גיל גיוס, נכון? מה התוכניות שלך? אתה יודע כבר מה אתה רוצה לעשות בצבא, בטח עם התקופה הזו, בטח עם שי, זה משהו שאתה חושב עליו? האמת שכן, וחשבתי על זה הרבה מאוד, גם כששי היה בחיים.
בגלל שחליתי לצערי יש לי פטור מצהל, ואם אני רוצה להגיע לצהל אז אני צריך להתנדב. אז אני חשבתי עצמי שקודם כל אני הולך לעשות שנת שירות כמו ששי עשה, ובאמת לתרום מעצמי למען המדינה. ואני חושב שבעיקרון אני הולך יותר לכיוון של שירות לאומי באמת, גם כשתהיה לי הזדמנות לתרום בחזרה למחלקה האונקולוגית שבה הייתי, וגם כן אני חושב שגם אלה שמשרתים שירות לאומי תורמים למדינה לא פחות מחיילי צה"ל. בטח, אני גם אגיד שאני עשיתי שנת שירות, אני מתחבר לכל מה שאתה אומר. תודה רבה לך רוני טרמין, אנחנו כמובן משתתפים בצערכם, ותודה בועז, לפעמים אין כל כך מה להגיד, בטח שאנחנו שומעים מילים כאלה ומסרים כאלה בתקופה הזאת, לפעמים אין מה להוסיף.